נדמה שנעלמה הבושה בימים שבהם אנחנו קוראים חדשות לבקרים שמצב הבריאות במדינת ישראל זקוק באופן נואש להזרמת תקציבים כ-3 מיליארד שקל מדי שנה כדי למצב ולייצב את המערכת, אנחנו מגלים שעוד 100 מיליון שקלים מקוצצים מאותה מערכת. עכשיו, כשאנחנו מדברים במספרים, אדוני היושב ראש, אנחנו קצת שוכחים שמדובר באנשים. כאשר אנחנו מדברים על קיצוצים רוחביים באותם משרדים חבולים, כשאנחנו מדברים על הרווחה, על הבריאות ועל החינוך, יש לי תחושה שמי שמקבל את ההחלטות אלה אנשים שיודעים שיוכלו להשיג את השירותים האלו אם רק יכניסו את כיסם עמוק לכיס. עכשיו, זה לא חדש, רבים אולי יותר מדי אנשים שלא יכולים להכניס את ידם לכיס כדי להוציא עוד ועוד כסף פרטי על שירותי בריאות שאמורים היו להיות מסופקים על ידי המדינה. בשבוע הבא אני אמורה להוביל פה בכנסת את יום הפג הבינלאומי. מדי שנה בשנה אנחנו באים וסוקרים איפה התקדמנו, מה ניתן לעשות, מה חסר לעשות, כמה כסף במערכת חסר, ויותר מכך, בכמה חיי אדם שילמנו. כל קיצוץ כזה בפגים הרכים והפגיעים ביותר במערכת הבריאות, דינו גזר דין מוות. היום אפילו תינוקות עולות או מועלים על הקורבן או על המזבח או איך שלא תרצו לקרוא לזה, כדי לשמר קואליציה. האבסורד הוא שתוך כדי שאני יושבת עם יושב ראש אר ארגון הרפואים החדש שנכנס לתפקידו ציון, ואנחנו מדדנים אין במצב הפגיות ובמודל הכוכבים שאותו אני הבלתי ביחד עם מי שהיה מנכ"ל משרד הבריאות לשעבר רוני גמזו, שאני מאחלת לו מפה בריאות שלמה ואריכות ימים, אנחנו מגלים שאת ההישגים המעטים שהשגנו בכסף מועט אבל ביצירתיות גדולה באים לחסל באחת. האם יודע יושב ראש מה זה ללדת לפני הזמן, חבר הכנסת יריב לוין? ללדת פג, פגיע, חסר מערכת חיסונית בשלה, ולהבין שכל דבר שלא נעשה היום ישפיע על תוחלת החיים שלו, על איכות החיים שלו ועל הוצאה ממשלתית שהמדינה תצטרך להוציא עליו אם חלילה וחס הלקויות האלו ילכו איתו גם בבגרותו. אני רוצה לומר משפט נוסף ואחרון. כאשר משרד הבריאות מודיע היום על הקיצוץ בתוכניות, אין על הפגים הפגיעים, אבל אין על התוכנית למניעת זיהומים בבתי החולים, זאת אומרת שבכל שנה ימשיכו למות לנו 5,000 אנשים מזיהומים נרכשים בבתי חולים. זו המשמעות. במקום לטפל ולקצץ ולצמצם את מספר הנפגעים, במחי יד אנחנו כבר קובעים כמה נפגעים נוספים יהיו בשנה הבאה. תודה רבה. אני רוצה לומר לך, אדוני היושב ראש, ובזה אני מסיימת, החיידקים הנרכשים בבתי החולים הם עברי צבעים. הם לא יודעים מי הוא ערבי ומי הוא יהודי, מי הוא אשכנזי ומי הוא מזרחי. הם לא יודעים מי חי בפריפריה, מי חי במרכז. הם לא יודעים למי יש כסף, למי אין כסף. כשאתה נכנס לחדר ניתוח בבתי החולים ורוכש לך חיידק אלים שכנראה יביא גם לסכנת חיים, תדע לך שזה בגלל התנהלות כושלת שכזו, שעל כל הסכם אנחנו הולכים למשרדים החלשים ביותר ופוגעים באוכלוסיות המוחלשות ביותר, אבל גם בחתך רוחבי גדול מאוד, כי החיידקים לא עושים סלקציה. תודה רבה. תודה.